هناك من يقول أبو مازن ينكر المحرقة، أنا هيك بيقولوا أنكر المحرقة. בעקבות הוצאת ספרו של אבו מאזן בנושא השואה והסערה שהתחוללה סביב ספרו במגזרים השונים, כינסו המרכז לתקשורת בינלאומית בשיתוף המרכז לחקר המחתרות על שם בגין והמחלקה ללימודי המזרח התיכון באוניברסיטת בר אילן כנס דחוף בנושא הכחשת השואה בעולם הערבי. בפגישות עם ישראלים הוא כל הזמן טוען שהוא לא מכחיש שואה. תראו לי איפה זה כתוב בספר. קראתי לכתב יא סיידי, לא וואלה סמעית. قرأت الكتاب يا سيدي يدتي لا والله سمعت تبخر الكتاب. كيف يمكن أن يصدق عقل أن مؤسسة الحركة الصهيونية تتصدى للدفاع عن الشعب ثم تكون سببا في إبادة هذا الشعب؟ فيما تمرؤيم تتمنى شل السفر إن إفدل بين الناتسيم لبين الصهيونيين. حضرة الرئيس لقد قرأنا كتابك، أنت اليوم للأسف الشديد منكر الكارثة اليهودية، אפשר ג'נימה פי תאריך אלינסניה. אבו מאזן מפקפק גם במספרים והוא טוען שלא היו תאי גזים. הוא נותן במה לגדולי מכחישי השואה שידע האנושות. עמוד אבס אומר, הציונות וראשי התנועה הציונית הם השותף המרכזי והאחראים לפשעים שהתחוללו במלחמת העולם השנייה. העולם הערבי מלא בהכחשת שואה שבאה מהדרגים הבכירים ביותר. פלסטיני, המופתי, חאג' אמין אל-חוסייני, נטל חלק פעיל בהשמדת 500,000 יהודים של הונגריה בשנת 1944. מדי יום, כל מי שנכנס ליומון של הרשות הפלסטינית, אל-חיאת אל-ג'דידה, אפשר לראות קריקטורות אנטישמיות טיפוסיות, יהודי עם אף ארוך, עם אוזניים מחודדות. בעצם לא הייתה שם אף פעם מערכת של חינוך על השואה. לא פי אל-סחאפה, לא פי מואססאת אל-דולה, לא פי אל-כותב אל-תאריך, לא פי אל-מדארס אל-עאמה ואל-חאסה. אני גדלתי במדינת לבנון. אני הייתי בקהילה היהודית בלבנון. אני לא למדתי על השואה. לא למדנו על שישת המיליונים ולא למדנו על מחנות המוות. השיח הוא שיח תיאולוגי היסטורי, וזה מה שאנחנו כחברה ישראלית צריכים להבין, כי אצלנו אנחנו מתמקדים בהיום, ברגע הזה, בעוד שאצלם השיח חוזר הרבה אחורה עד לימי התנ"ך. יש ביטוי שאומר לסן אינסן, הזהות של האדם משתקפת בלשון שלו. אנחנו בדרך כלל יש לנו הרבה מאמרים והרבה ספרים בשפה האנגלית, אבל חברים, אנחנו חיים במזרח התיכון. מדינת ישראל, התקשורת הישראלית, הציבוריות הישראלית, נותנת הנחה לפלסטינים בעניין הזה. והדבר הזה בסופו של דבר חוזר אלינו באמצעות הכחשת השואה על ידי המנהיג הנוכחי שלהם, הלא הוא אבו מאזן.